כאן ג'ף טקילר. אני אולי לא נשמע כמוהו, אבל אני אשתלט עליכם. אני עכשיו אערוב את הבן תמותה על זה שאני מדבר איתו. עיקון נמות! טוב, רגע, מה יש מאחורה? אני מרגיש משהו... יבוא... בן תמותה עלו. אני כאן השולט. תמות! אני ואז כל מי ש... What the fuck? ימות! אני כן. אתה מתחיל למות, נכון? כן. הסקייפ שלי השתגע. ג'ף הרוצח כאן. אם אתם לא תלכו עכשיו לישון, אתם תמותו. אם אתם לא תלכו עכשיו לישון, אתם עכשיו תמותו. What the fuck? מה אתה עושה לי? מה הוא עושה לי למחשב? אומייגאד. אני לא נוגע בזה. אני לא נוגע בזה, עדיין כותב. לא, הנה עכשיו אני רציני איתך. זה כותב לי לבד. איך? איך בדיוק? אני לא מבין. לא באמת, עכשיו אני לא נוגע, זה מוזר, אה? מקודם נגעתי, אני רציני, אבל עכשיו זה לא אני. עכשיו זה לא אני. אני הגעתי אליך הביתה. אני בכל מקום ובשום מקום. אני יודע, אתה עוצמתי. אתה תמות היום. יש לי הוכחות. אני יכול להזמין את הנשמות. עזוב אותי, יא משוגע. וואי, הילד הזה משוגע. אימא'לה. אתה תמות. אני מזמין למשטרה. לא אכפת לי, אני מזמין למשטרה. אתה תמות. טוב, יאללה, אני מזמין למשטרה. טוב, יאללה, אני מזמין למשטרה. על הכיפק. אתה תמות. עוד היום. יאללה. צא ממני. תזמין משטרה. טוב, הזמנתי כבר, יאללה, צא, יא משוגע. עכשיו. עוד צפצוף אחד אתה מת. אוכל. אל תעז להקליד במספרים. כן, לא אקליד. כן, אם אתה תקליד, אתה תמות עכשיו. יש לי את הכוח. יש לי את העוצמה. להרוג כל בן אדם. עשית טעות. Uh-oh. אני עכשיו תפות למחשב. ייתן למחשב. ואתה תמות. מה? די, אל תעשה לי את זה, אל תעז. שיט, אל תסתכלו, הוא מחטט לי בתיקיות. אני עכשיו באה אליך. אל תעשה לי בלגן! אני ארצח אותך. שלא תעז לעשות לי אפילו בלגן אחד. לא, אל תזיז את פרדי לשם, אני אוהב שהוא היה שם. תראה אותך הורג את שפע רוצח. מה עשית? פגשתי את האישה, היא הייתה מאוד חזקה. אתה בחיים לא היית מנצח אותה. Uh-oh. אתה עכשיו תמות בתמותה. Uh-oh. אתה עוד תסבול. אמרתי לך ללכת
חשבת, נכון? היית צריך ללכת בסכנה, היית צריך למות. בעוד 5 שניות, פריצה למחשב, פריצה לחיים ומוות. אם לא תשאל, בעוד 5 שניות אתה מת. הלכתי לישון, 1, 2, 3. אני במיטה.